איך נדע לזהות מהו חלום אמיתי שצופה את העתיד, ומהו חלום שעליו נאמר חלומות שוו ידברו? חלום שחשבנו עליו ביום, על זה נאמר חלומות שוו ידברו. אם לא חשבנו ביום, עדיין יש כמה מבחנים שצריך לבדוק האם מדובר בחלום אמיתי. בתלמוד מסכת ברכות כתוב, ג' חלומות מתקיימין, כלומר יש שלושה סימנים של חלום אמיתי. החלום האחד, חלום שחלם לו חברו. כלומר, שאדם מספר לך, חלמתי עליך כך וכך, ולא מדובר באדם שחשב עליך, כי אם הוא חשב עליך ביום, שוב חזרנו לאותו עניין. אלא סתם, מכר מספר שחלמתי עליך כך וכך, זה אחד הסימנים של חלום אמיתי. חלום של שחרית, חלום שהוא סמוך ליקיצה, לא ממש בשניות האחרונות, אבל לקראת בוקר, לקראת היקיצה, זה אחד הסימנים של חלום אמיתי, כי בתחילת הלילה הנפש פורקת את הלחצים של היום. ואז אין מקום לקבל מידע מבחוץ, חלום של שחרית זה אחד הסימנים של חלום אמיתי, וחלום שנפתר בתוך חלום. כשאדם רואה חלום שהוא בא כחידה, אבל בתוך החלום הוא מקבל גם את הפתרון, או באמצעות כיתוב, או דיבור, זה גם אחד הסימנים של חלום אמיתי. ממשיך התלמוד, יש אומרים, גם חלום שחוזר על עצמו פעמיים, גם הוא אחד הסימנים.